שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לעוד תוכנית של העימות כאן בגני יהושע בתל אביב. אנחנו עם כמה מהסוגיות הבוערות ביותר שמעניינות אתכם. היום יש לנו תוכנית עמוסה במיוחד עם ארבעה עימותים. אנחנו הולכים לדבר קודם כל האם המשטרה מתנכלת לחרדים, כן או לא. קצת לדבר על סוגיית פריימריז, אנחנו הולכים לדבר על בתי ספר וירטואליים, וגם האם צריך להגביל הפגנות בימי קורונה. אבל לא נקדים את המאוחר, אנחנו כבר מזמינים אתכם להיכנס לאתר ולאפליקציה שלנו באתר ערוץ 20, להצביע, להשפיע, לכתוב לנו תגובות. זה תמיד כיף לשמוע מכם. ואנחנו עם הסוגיה הראשונה להיום. אנחנו הולכים לדבר קודם כל, לאור האירועים האחרונים, האם משטרת ישראל מתנכלת בטיפולה בקהל החרדי. אנחנו רואים מצד אחד את הטיפול שלהם בקהל החילוני, בהפגנות שלהם, ומצד שני, איך הם מתנהגים לגבי החרדים. נמצאים איתנו שני חבר'ה שממש להוטים לדבר על הנושא הזה, גם אלי וגם יעקב, שלום לכם רבותיי. שלום, שלום. אלי, בוא תספר טיפה על עצמך לצופים, איפה אתה מגיע אלינו? אני מגיע מעיר אשדוד, אני יושב ראש סיעת עתיד אשדוד, סגן ראש עיר ברוטציה אצלנו בעירייה, וזהו. נהדר, שמחים שבאת אלינו, מיד נשוב אליך. יעקב, מה שלומך? מצוין, עד כמה שאפשר במסגרת של הקורונה. כמה שאפשר, אתה צודק. אז בוא תספר טיפה גם אתה לצופים בבית. שמי יעקב וידר, אני יושב ראש סיעת הליכוד במועצת העיר בני ברק, קרוב לפה. הבנתי אותך, אוקיי. אז אני חושב שבאמת הסוגיה נוגעת לשניכם, ואנחנו מיד נתחיל. בהתחלה יהיה לכל אחד מכם 90 שניות ראשונות להציג את עמדתו לצופים בבית, ולאחר מכן יש לי הרבה שאלות שאני הייתי רוצה לשאול אתכם. אז יעקב, קודם כל אתה, בוא נתחיל איתך, 90 שניות ראשונות לצופים, בבקשה. תראו, אנחנו בתקופה קשה מאוד, גם הרגשות מתוחים מאוד, וגם הציבור בבית פוחד, לא מודע, לא יודע מה יקרה ומה תהיה ההשלכות, מה המציאות עכשיו ומה המציאות שתהיה. ולכן אני חושב שהטיפול המשטרתי בציבור הוא טיפול, באמת, התחושות בקרב הציבור החרדי נוראיות, נוראיות, המראות, התמונות נוראיות, ואני חושב שגם הטיפול של מח"ש הוא נורא והיום, הוא לא מטפל בדברים האלה. אני שמח שיש שר לביטחון פנים שהוא באמת עם לב ישר ושכל ישר. ישבתי איתו רק השבוע על הנושא הזה, ואני בשוכנע שהוא יעשה טיפול בנושא הזה כפי שהוא עשה טיפול במשרד המשפטים. תודה רבה לך, יעקב. אלי, אותו הדבר בדיוק, 90 שניות ראשונות קודם כל הצופים בבית, לנסות ולהסביר מה עמדתך בנושא, בבקשה. אני חושב שללא ספק המשטרה קיבלה על עצמה אחריות על משהו שהיא לא נטלה בו חלק אף פעם, בעצם לאכוף ולהתנהל מול אזרחים נורמטיביים ולא בעבירות פליליות, והיא עדיין לא יודעת איך להתנהל. אני חושב שהמשטרה עושה בגדול, ואי אפשר להכליל את עבודתה נאמנה בין כל הסקטורים, זאת דעתי. יש הרבה עשבים שוטים, יש הרבה בעיות לדוגמאות. אני ראיתי סרטונים שבהם המשטרה רצה אחרי איזושהי ילדה אוטיסטית או איזשהם בעיות. אני ראיתי ילדים חרדים קוראים לשוטר נאצי ובועטים בו. ראיתי מכאן. אסור להכליל, לדעתי אם יש עשבים שוטים חייבים לטפל בהם עכשיו ומיד, ואני בטוח שידעו לעשות את המלאכה בנושא. תודה רבה לך אלי. אתם בבית כמובן, אני מקווה שכבר נכנסתם לאתר ולאפליקציה ואתם ממשיכים להצביע ולהשפיע, זה הכי חשוב. אלי, אני רוצה לפנות אליך קודם כל. אתה מרגיש בתור אדם חרדי במדינת ישראל שהמשטרה או כוחות אכיפת החוק מתייחסים אליך אחרת? שוב, השאלה לא אישית, השאלה היא מה התחושה הציבורית, והתחושה הציבורית ברחוב החרדי היא קשה מאוד, צריכים להבין את זה, היא קשה מאוד. התמונות של סגר, לא סלקטיבי, סלקטיבי לפעמים רק על אזורים חרדים, תחושה שהמשטרה יש לה באמת תחושת אובר בנושא של אכיפה במגזר החרדי, תחושות רעות ואי אפשר להקל בסיפור הזה. מה אתה אומר לאנשים כמו אלי שאומרים שמבחינתם אין דבר כזה אכיפה סלקטיבית, זה הכל עשבים שוטים? אי אפשר להתכחש למציאות הזו, אי אפשר להתכחש לסרטונים, אי אפשר להתכחש לתחושות הציבוריות. הציבור החרדי הוא לא ציבור אלים. בבני ברק אנחנו שכנים לפה, יש 210 אלף תושבים, אין תחנת משטרה. עיר יחידה בסדר גודל כזה שאין תחנת משטרה. ציבור החרדי הוא לא אלים, והתחושות הן קשות וצריך להקשיב לציבור. ואני אומר שוב, השר קשוב לזה, התחושות גם הן נגד מח"ש, שמח"ש לא מטפל בחומרה באותם סוררים. יש תחושה שהמשטרה היא מתנכלת ויש לה איזושהי דחיפות יתר לטפל בציבור החרדי. יכול להיות שזה נובע מתוך הסתה, באמת הסתה מאוד חמורה נגד הציבור החרדי, ויכול להיות שזה גם חלחל לתוך שוטרים. ברור לי שלא כל השוטרים כאלו, יש שוטרים שהם בסדר, ומרבית השוטרים הם אנשים ישרים שעוברים למען החוק. תודה, אבל... תודה יעקב, אנחנו מיד נשוב אליך עם הדברים האלה. בעצם האמת, אני חושב שאני אתן לכם קצת לדבר. לפני זה אני ברשותך אציג את העמדה כן. שלי. אז אלי, אני רוצה שבאמת תציג את העמדה שלך, תתייחס למה שאומר פה יעקב, ואז תתחילו כבר לדבר ביניכם ואני אעזוב אתכם קצת לבד, אז אני אתן לכם כמה דקות. בבקשה. תודה רבה. אני חושב שההסתה בחלקה הגדול קורית גם בקרב הציבור החרדי. הציבור החרדי וכל האנשי לובשי המדים זה משהו שהוא יחסית זר להם. אין מספיק מתנדבים במשטרה.
ללא ספק גם הנושא של מהבית והציבור החרדי והאי גיוס לצבא והאי קריאת תפילה לשלום המדינה ואיסור על, לא יודע, להתלבש בפורים לחייל ועוד מיני דברים, מייצרים איזשהו סוג של חיכוך. החיכוך הזה הוא חיכוך אינרנטי שהוא קיים. אני אישית ראיתי המון הסתה בקרב ציבור החרדי שהוא לא אלים, אני גם לא מסתיר, שזורקים טיטולים על חיילים, שמרביצים להם, שמגדפים אותם, ואני חושב, לדעתי, הטיפול צריך להיות ביצירת גשר. ואם מדברים על ליכוד, יעקב, ואני כבר עובר איתך לאיזשהו דיאלוג, אם מדברים על ליכוד, אז שר לביטחון פנים בליכוד קיים כבר 6 שנים, גלעד ארדן היה שם, עשה בן אדם ישר, הגון, מעולה, עשה עבודה מצוינת, היום אמיר אוחנה, איש ראוי, אני חושב שהם צריכים לטפל, הם לא יכולים כרגע להעביר את האשמה על אף אחד, הם היו צריכים לטפל בזה ולעשות את זה. אתה אומר זורקים טיטולים, תראי, אני נלחמתי נגד הנושא של הסתה בציבור החרדי, אני הובלתי את המאבק הזה, אם זה דיונים בכנסת, אם זו חקיקה, מדובר בעשבים שוטים. בבני ברק, אני אומר לך, בילדותי, רוב חבריי לכיתה היו מתחפשים לחיילים. יש הסתה מאוד חמורה ברחוב החרדי, של קומץ מאוד מצומצם נגד חיילים חרדים, זה ממש לא רוב הציבור החרדי. הציבור החרדי רחוק מזה, ולכן לטעון של הציבור החרדי יש איזו רתיעה מלובשי מדים, הוא לא נכון. לכל תושב יש איזשהו רתיעה משוטר, וזה טבעי, אבל ההתנכלויות האלו עכשיו לא קשורות בכלל לנושא הצבאי. רוב האנשים משרתים בצה"ל, אבא שלהם יוצא למילואים, זה פשוט לא נכון. רוב התושבים במדינה, אין הפגנות שבועיות של הפלג הירושלמי, פלג קיצוני של העדה החרדית, שהשוטרים נאלצים בעל כורחם להיכנס לאיזשהו גובה הריות. סליחה שלומך, מדובר בשטויות. ולנסות להפריד. זה לא שטויות. בתל אביב יש הפגנות. אנחנו רואים את זה כל הזמן. בתל אביב יש הפגנות של אנרכיסטים כמעט מדי שבוע. אז לומר שכל תושבי תל אביב הם אנרכיסטים, בוא, צריכים קצת להיכנס לפרופורציות. אני לא מכליל. גם אני חטפתי פנצ'רים ברכב. אבל אני, שום דבר אבל לא משנה את המציאות שיש תחושות של אכיפה סלקטיבית בקרב הציבור החרדי. צריך להתייחס לזה, צריך להבין את זה. ואני אומר לך, רק השבוע היינו בישיבה עם ממלא מקום המפכ"ל, עם מנכ"ל המשרד ועם השר, וגם הם הודו שיש תחושות מאוד רעות והם מטפלים בזה. אני מקווה שהשר יעשה שם טיפול כפי שהוא יודע לעשות, כפי שעשה במשרד המשפטים. אז בוא אני אענה לך בכמה מישורים ברשותך. זה שהיית בפגישות כה חשובות ואתה בחור משפיע, זה מעולה. אבל לדעתי זה תעודת עניות לליכוד, לצערי הרב. כי הם היו שם 6 שנים, הם נמנעים מלמנות מפכ"ל 1.5 שנה, כאשר גוף מתנהל ללא ראש, אין את רוח המפקד. ואם היה רוח המפקד שבא ואומרת, הדברים האלה שאתה מרגיש ושהם מרגישים הם לא לעניין, הם היו נותנים את ההנחיה הרלוונטית. אין מי שייתן את ההנחיה הרלוונטית, כי ליכוד לא מינתה את המפכ"ל. יש שר 6 שנים שהוא אמור להיות הראש, אז הוא אמור לטפל, אז כלפי מי התרעומת? תראה, לא מינו מפכ"ל בגלל בעיות טרלול משפטי, עזוב, אל תשים דברים שהם לא קשורים. עזוב, אני לא אומר לך בפרק, אבל זה משפיע. רגע, אתה מסכים שזה משפיע? לא, יש יושב, יש, תשמע, אנחנו ישבנו ממלא מקום המפכ"ל, הוא הראש, הוא זה שעומד בראש. בסופו של דבר יש תחושה שהשוטרים בשטח, אני לא מדבר על צוות הפיקוד, יכול להיות שצוות הפיקוד בסדר, התחושות בשטח הן רעות, גם אם הן לא מדויקות, יעקב. צריך לטפל בזה, כי הכאב שאתה רואה בקרב ההפגנות בציבור החרדי, אני ראיתי את ההפגנות, זה לא מדובר על פלגים אנרכיסטים. אגב, גם אצלנו יש פלגים אנרכיסטים, לא רק אצל הציבור הכללי. אצלנו גם יש. בגלל זה אני אומר, אסור להכיל, יעקב. הם לא אנרכיסטים. בוא, שנינו ראינו איתך חדשות, ערוץ 12, 13, לא משנה, ערוץ 20, וראינו שמפנים חבר'ה מליד מעון ראש הממשלה שהפגינו שברו למישהו את היד, אוקיי? ראינו מקרים של מישהו שבאמת חטף מכות וילד מחולון חטף טיזר, שהוא לא ילד חרדי. והדברים והדוגמאות שאתה מביא, הם לא מעידות על הכלל, הם אולי מעידות להפך, על ההיעדר של הכלל, הם יוצא דופן. חברים, ולכן אני חושב שהטיפול צריך להיות מלמעלה, ואם אלי, אתה כנציג הליכוד, ראוי אלי, וטוב שזה יעשה. אלי, בוא תסיים, אני מתנצל, אני יודע, אנחנו פשוט קצרים בזמן, תמיד זה קורה לי מרואיינים, רוצים לדבר עוד. שאלה אחת אחרונה לכל אחד מכם, ואז ניתן לכם גם לסכם. אתם בבית, אני מקווה שאתם ממשיכים להצביע ולהשפיע. כמובן, יש תגובות נהדרות עד עכשיו. מה אתם אומרים? המשטרה מתנכלת לחרדים או לא מתנכלת לחרדים? יעקב, הוא צריך לשכנע אותך כאן מה שהוא אומר? אולי בכל זאת אין שום התנכלות, זה מקרים נקודתיים? תראה, אני לא חושב שאנחנו חולקים. הוא גם אמר שיש איזשהו יש תחושה של התנכלות, הוא רק טוען שזה גם בציבור הכללי. יכול להיות, אני לא חולק על זה. ייתכן שיש עודף אכיפה בקרב השוטרים, יש קצת אלימות, אובר אלימות בקרב השוטרים, ואני שוב אומר, אני מאוד מקווה שיהיה טיפול מקיף בעניין הזה. אני אומר שוב, השר נמצא על זה, הוא סך כל חודש בתפקיד שלו. נמצא על זה, ואני מקווה שנראה שיפור, כי התחושות בקרב הציבור החרדי הן גרועות מאוד והן רעות, והן משליכות בסוף על חיי היום-יום שלא קשורות רק לקורונה. תודה יעקב, מיד אנחנו ניתן לך גם לסכם את דבריך מול הצופים.
אלי, שאלה אחרונה, אולי, עזוב עכשיו, אתה דיברת על הפיקוד הבכיר ועל ההנהגה ועל הפוליטיקאים, אולי אנחנו כחברה משהו איתנו לא בסדר, יכול להיות שאנחנו צריכים לבוא בביקורת על עצמנו, יכול להיות שהיחס הוא שונה אל חרדים כי הם שונים, כי יש להם מערכות תקשורת אחרות, כי הם קצת יותר שקטים, כי אולי אנחנו חושבים שאפשר לעשות להם מה שהם רוצים, אתה לא חושב? להגיד שהם יותר שקטים אני לא אסכים. אני חושב שאני קודם כל חולק על זה שיעקב אמר שאני חושב שמתנכלים לחרדים וגם מתנכלים לאחרים. אני חושב ששוטרים באופן כללי זה אנשים מקופחים ביותר, עושים עבודה של 24 שעות ביממה, ביום, בערב, בלילה, מתי שמזמינים, מקבלים משכורת מינימום, עכשיו הטילו עליהם משימות שלעולם הם לא ידעו עליהם קודם, לוקח זמן להתרגל, יש חיכוכים, יש בעיות, זה לא נובע מאיזשהו כשל בשוטרים עצמם, זה נובע מזה שאם יש 20,000 תקריות או 30,000 כנסות של מחסכות, אז מבחינה סטטיסטית, פרומיל של אחוז עדיין יהיה בעייתי. וזה מה שקורה, ובפרומיל צריך בעצם להתייחס ולטפל ולא להכליל את כולם. תודה אלי, ועם הדברים האלה אני רוצה לתת לך גם להמשיך. עם 30 שניות אחרונות בהחלט לסכם את עצמך מול הצופים בבית, אז בבקשה 30 שניות. אני חושב שאשתי אומרת, אתה יודע, כשהיא אומרת, אני מרגישה שככה וככה, אי אפשר להתווכח עם הרגשה. זו הרגשה סובייקטיבית שאני מאוד מאוד מכבד, של הציבור החרדי. אני יודע שהציבור מצד השמאל גם מרגיש מקופח, יש ציבור מימין שגם הוא מרגיש מקופח, ואני, מה שנקרא, מאמין שזה באמת הרגשה. באופן כללי, יש צורך ביד קשה באלה שמפרים את החוק, באלה שלא עונים לסטנדרטים של שוטר, אלה שמוצאים שם רע לשוטרים. באופן כללי השוטרים הם עושים עבודה מצוינת, ויש לנו שר שראוי שייתן להם רוח גבית. תודה רבה לך, תודה אלי, תם זמנך. יעקב, אותו דבר, 30 שניות אחרונות בהחלט להסביר את עמדתך לצופים ולנסות לשכנע אותם, בבקשה. אני רוצה לפנות דווקא לשוטרים וגם לציבור החרדי שצופה בנו. תראו, אנחנו בתקופה קשה מאוד, אם באמת כולם נמצאים על הקצה, צריך לאזור כוח, צריך לשאוף אוויר ולהבין שאת התקופה הזו צריך לעבור ביחד. ואני אומר שוב, גם שוטר שהוא מגיע גם לקצה, לפעמים שוטרים הם בני אדם, מגיעים לקצה, הם צריכים להתאפק ולעצור את עצמם ולהבין שהתחושות מאוד קשות גם בקרב האזרחים שמביעים את הכעס שלהם. ואני מקווה בעזרת השם שאם נעמוד ביחד אנחנו נעבור את זה בשלום, גם את הקורונה. תודה רבה לך יעקב ותודה לך אלי, תודה שהתארחתם, זה באמת סוגיה סופר חשובה, ואני כמובן שמח ששניכם הגעתם לדבר על הנושא. אתם בבית, תישארו איתנו, אנחנו רוצים להפסקה קצרצרה ומיד אחריה עוד סוגיות מאוד מאוד מעניינות, אבל ניתן לכם קצת לנוח מאיתנו בינתיים, תישארו עמנו. חזרתם אלינו, תוכנית האימות כאן בגני יהושע, איזה כיף שאתם נמצאים איתנו. אנחנו מזכירים לכם להיכנס כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, כבר תכינו את עצמכם, אנחנו תכף פותחים את ההצבעה. הסוגיה השנייה שלנו היום סוגיה שבאמת מעוררת הרבה מחשבה. יש מפלגות בארץ שמחייבות את בחירת הנציגים שלהם באמצעות פריימריז, יש מפלגות שהן קצת יותר דיקטטוריות נקרא להם ככה, ואנחנו רוצים לשאול את המתמודדים שלנו היום, האם צריך לחייב את כל המפלגות במדינת ישראל לבצע פריימריז פתוחים. נמצאים איתנו רון ומורל, שלום לכם רבותיי. שלום. אתם הולכים להציג טיפה את עמדתכם לגבי הנושא הזה. רון, בוא נתחיל איתך, מה שלומך? בסדר גמור, תודה רבה. בוא תספר טיפה על עצמך לצופים. אז נעים מאוד, אני רון, אני בן 28, אני משמש כיושב ראש מטה הצעירים של מפלגת הליכוד בעיר אור עקיבא, ואני סטודנט בשנה ג' ללימודי ממשל, דיפלומטיה ואסטרטגיה במרכז הבינתחומי בהרצליה, מתמחה בממשל ומנהיגות וביטחון וטרור. אם אני צריך לנחש, בגלל שאתה מדבר על כל הנושא של מפלגת הליכוד, אני חושב שאתה דווקא אתה בעד פריימריז ושל כל המפלגות. אוקיי, בסדר גמור, תודה לך. בשמחה. מורל, מה נשמע? בסדר גמור. בוא תספר גם אתה על עצמך. אז אני מורל חיינה, בן 18 מרמלה, וגם אני פעיל בנוער הליכוד, אבל היום אני אציג עמדה מנוגדת למה שקורה בתוך מפלגת הליכוד. ליכודניקים, מחשבות אחרות. כן, אני פעיל בתחומים חברתיים, יוזם ופעיל בהמון פרויקטים בתוך העיר רמלה וגם בארץ ובעולם. נהדר, אז תודה רבה שבאת אלינו להתארח. חברים, אני מזכיר לכם עוד הפעם, כמו שכל המתמודדים שלנו כבר יודעים, יש לכל אחד מכם בהתחלה 90 שניות ראשונות לפנות אל הצופים בבית ולהסביר קודם כל מה עמדתכם לגבי הסוגיה הזו, ואתם בבית כמובן מוזמנים להיכנס לאתר ולאפליקציה, להצביע, להשפיע וגם לכתוב לנו תגובות. רון, בוא נתחיל איתך, 90 שניות ראשונות אל הצופים בבית, בבקשה. תודה רבה. אז בראש ובראשונה ברצוני לומר לכם למה אני בעד הליך בחירות מקדים. ראוי להבהיר כי דמוקרטיה היא לא רק בין בחירות כלליות לבין בחירות כלליות כל 4 שנים, היא גם בין לבין בבחירות פנים מפלגתיות, כלומר פריימריז,
מכאן, ובהסתמך על כך שמדינת ישראל חרתה על דגלה דמוקרטיה, ראוי שיהיה בחירות מקדימות, כי זה הליך דמוקרטי. שנית, מטרת הפריימריז, רבותיי, הוא לחזק את הקשר בין הנבחרים לבין הבוחרים, לרכוש את אמון הציבור, שזה כל כך חשוב בימים אלו, וליצור הליך שקוף. וגם, בהסתמך על כך שאנחנו במדינה דמוקרטית, לכל אדם יש את הזכות לבחור ולהיבחר, ואת זה בדיוק מקשים הפריימריז. הדבר השלישי הוא שאנו יודעים לומר יפה יפה שמדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית, אך ניכר שלא כולם שמעו על זה. אנחנו רואים בזמן האחרון הרבה מפלגות שקמות, כל מיני שליטי כל יכול לבחירות לכנסת, שנבחרים בלי שום הליך דמוקרטי, והדבר לדעתי פוגע באמון הציבור, הדבר פוגע בשקיפות, הדבר פוגע באופן חמור בדמוקרטיה. ואם אנחנו רוצים לבחור, אנחנו צריכים לבחור בשיטת הפריימריז. תודה רבה לך, רון. באמת דברים מאוד מאוד נוקבים. יש לך מתמודד רציני כאן, מוראל. כן, כן, שמתי לב. אז בבקשה, גם אני אתן לך 90 שניות ראשונות לפנות אל הצופים בבית, בבקשה. תודה רבה. אז זה באמת נראה כאילו הפריימריז זה מהות הדמוקרטיה, אבל הפריימריז בעצמה מהווים גן עדן לשחיתויות. בעצם מה שקורה זה זיוף קולות, גנבת קלפיות, ואף לחצים על המצביעים הם בעצם חלק מהגורמים להיעלמותה של הדמוקרטיה. מעבר לכך, החוק או הצעת החוק לכשעצמה בעצם גורמת לזה ש... מופרת הזכות הדמוקרטית של כל מפלגה וכל מוסד במדינת ישראל לקיים בתוכו ממשל והנהגה דיקטטורית או דמוקרטית, כמו שקורה בבתי הספר או בצבא. מעבר לפן החוקתי, גם לפן הכלכלי יש כאן איזושהי בעיה, כי מתמודדים עם קשיים כלכליים בעצם לא יכולים להשקיע כל כך הרבה כסף בפרסום ובשיווק, ולכן מעט מאוד אנשים יכירו אותם והם לא יוכלו להציג את דעותיהם הפוליטיות ולהיכנס לתוך המפלגה. תודה לך, מוראל. באמת גם אתה הבאת טיעונים מאוד מאוד רציניים, אז כדי שנוכל להבין קצת יותר ולא נהיה כל כך מבולבלים, אני אתן לכל אחד מכם שאלה או שתיים, ולאחר מכן אתן לכם גם לדון בעצמכם בנושא. רון, אני רוצה לחזור אליך. אמרת, אנחנו מדינה דמוקרטית, אז בוא ניתן לכל אחד להקים איזו מפלגה שהוא רוצה, ולא נחייב אותם לבצע פריימריז. מה הבעיה? אבל אנחנו שואפים לדמוקרטיזציה. אנחנו בסופו של דבר רוצים ליצור הליך דמוקרטי שיחול על כלל המפלגות במדינת ישראל. הדבר הזה מונע שחיתויות, ומונע שחיתות מוסרית של אותם מנהיגים שעומדים באותם מפלגות, ובסופו של דבר הם כל יכול, הם מנהיג אחד שעומד בראש מפלגה, ובסופו של דבר אי אפשר להמרות את פיו. האמון שלך יורד כשאתה רואה מפלגות, אני לא רוצה לציין בהכרח בשמותם, יש לא מעט כאלה שהם דיקטטוריות, ואיך אתה מרגיש כשאתה רואה מפלגות כאלה? זה חורה לי מאוד, כי בסופו של דבר אני מבין שיש שם אדם אחד שהוא כל יכול, שהוא ואך ורק הוא זה שמקבל את ההחלטות, והדבר הזה לא ראוי שיקרה במדינה דמוקרטית. אני חושב שזה דבר פסול, בזמן שיש עוד 30 חברים באותה מפלגה, ואף אחד מהם לא יכול להביע את עמדתו. הדבר הזה לדעתי הוא לא נכון, והוא פסול, וצריך למגר אותו. תודה רבה לך, רון. תכף נשוב אליך. מוראל, אז אני רוצה באמת לשאול אותך, אתה שומע מה רון אומר, מה דעתך על זה? זאת אומרת, אולי באמת ראוי שאנחנו כמדינה דמוקרטית נחייב את כל מי שרוצה להקים מפלגה, שעשו בחירות בתוך המפלגה. דבר ראשון, החיוב בעצמו נוגד את הדמוקרטיה. ובתור אחד שסיים ממש עכשיו כיתה י' ב' ובגרות באזרחות, אז המפלגה בעצם היא כל הגוף של המתמודדים, והעשייה היא מי שנכנס בעצם לתוך הכנסת. ולכן העשייה עצמה היא לא מפולגת, אין לה לשון מפלגה. ולכן מנהיג של מפלגה שקובע שהמפלגה שלו תהיה בעצם דיקטטורית, והוא בעצמו יבחר את מי ייכנס לכנסת, הוא יכול לקבוע בצורה כזאת שכל האנשים שתומכים בדעה שלו, שמאמינים בדרך שלו, בעצם ייצגו אותו ואת העם בתוך הכנסת. תודה, מוראל. יש איזו אמירה או אולי שאלה שהיית רוצה להפנות לרון? הייתי רוצה לשאול אותך, האם זה אפשרי כשיש פריימריז לבחור באג'נדה ולא לבחור באנשים? נהדר, אז בדיוק לפני שאתה עונה לו, נראה לי שזה הזמן בדיוק להשאיר אתכם לבד, יהיה לכם כמה דקות להתעמת ביניכם, נראה לאן זה מתפתח. אתם בבית, לא לשכוח להיכנס לאתר, לאפליקציה, להצביע, להשפיע וגם לכתוב בתגובות. מה אתם אומרים? צריך לחייב בפריימריז או לא צריך? אז ניתן לכם עכשיו את הבמה, בבקשה רבותיי. אז אני אענה לך על השאלה. כן. לגמרי יש אג'נדה, כל אחד יכול לבחור ולהיבחר, וכל אחד יכול לבוא ולתת את הקול שלו למועמד שהוא חושב שהוא הכי ראוי. לגמרי, יש כאן אג'נדה, ולא רק יש כאן ראש אחד באותה מפלגה שהוא זה שמקבל את ההחלטות, והכל עובר אך ורק דרכו.
לחלוטין. אני בתור חבר במפלגת הליכוד יכול להצביע למי שעולה על רוחי, וזה היופי במדינה דמוקרטית, שאני יכול לבחור בכל אדם שאני רוצה. עכשיו, אני רוצה להפנות אליך שאלת נגד. כן. אני רוצה לשאול אותך, מוריאל, אתה גם חבר במפלגת הליכוד. נכון. האם אתה רואה את עצמך לוקח חלק במפלגה שבה יש אדם אחד שאך ורק הוא זה שמקבל את ההחלטות, מבלי לתת לך, מוריאל, שאתה אדם מוכשר, אני מעריך, להביע את עמדתו? כל אדם שרוצה להביע את עמדתו, שהיא מנוגדת לעמדת המנהיג, ואם ניקח את יש עתיד, נסתכל על יאיר לפיד, כן. כל אדם שרוצה לבוא ולמרות את פיו, או מודח מהמפלגה, או מושעה, או שלא נותנים לו להשתתף בעשייה הפרלמנטרית, או שעושים כנגדו דברים חמורים, האם אתה היית מוכן לקחת חלק במפלגה שהמהות שלה זה לא בחירות מקדימות, זה לא פריימריז, כי הרי משם זה נובע? דבר ראשון, אני חייב להגיד ש... לתת את הדוגמה של מי שיוצא נגד המנהיג הוא מודח ומושה היא ממש לא רלוונטית, כי גם במפלגות עם פריימריז הדברים האלה קורים, כמו מה שקרה לאחרונה עם חברת הכנסת שאשא ביטון, שעדיין בליכוד וידיין יו"ר ועדת כן, הקורונה, כן, אבל הסירו ממנה אחריות פרלמנטרית בתוך ועדת לי, הקורונה. אז חשוב לי באמת לומר לך, כן? שאתה טועה מהסיבה הזאת, שאני יכול לתת דוגמה ממשית בהדחה של חברת כנסת. בוא ניקח את דוקטור עדי קול, לשעבר חברת כנסת במפלגת יש עתיד, שהיא בחרה, השם ישמור, להצביע נגד חוק המשילות, בסדר? אוקיי. אתה יודע מה יאיר לפיד עשה? יאיר לפיד החליט להשעות אותה מכל עשייה פרלמנטרית. לא עזר לה לא להתנצל, ולא עזר לה גם להצביע בעד בהצבעה השנייה. מה הדבר מלמד אותנו? שאין כאן דמוקרטיה. במפלגת הליכוד, על פניו, הכל קורה באופן דמוקרטי. ואנחנו צריכים להבין שיש כאן שוני תהומי בין המפלגות, בין הדברים. ואני חושב שראוי יהיה אם כלל המפלגות במדינת ישראל יעבדו בהליך פריימריז ברור ומובהק. אם לא, הדבר יכול להוביל באמת לבחייה לדורות. אני מבין מה אתה אומר, אבל אני רוצה גם להתייחס למה שאמרת מקודם, איך אני בתור נציג בתוך באמת מפלגה... באמת מעניין אותי, מתי היית יכול לקחת חלק ממפלגה כן, כזאת? כן, אז אני אומר לך דבר כזה. כשיושב ראש מפלגה קובע שהמפלגה שלו היא מפלגה דיקטטורית, הוא בעצם מרשה לעצמו לבחור מי יהיה בתוך המפלגה, והאנשים שיהיו בתוך המפלגה... כלומר פיונים, הם, זה מה שאתה אומר, אנשים שהם לא רלוונטיים. רגע, רק שנייה. הם אנשים שמאמינים בדרך שלו ובאג'נדה שלו, ולכן אין מצב בעולם כן. שהאנשים שהוא בחר יהיו מנוגדים לדעות שלו, ויותר מזה, במידה והם מנוגדים לדעות שלו, תמיד, תמיד, בכל מפלגה יש בחירות לרשות המפלגה. מוריאל, הדברים שאתה אומר הם מעוררים בי פחד, מהסיבה הפשוטה שזה מזכיר לי משטרים באמת אפלים, כמו בצפון קוריאה ומקומות כאלה. מי אמר שאם היום אני חבר במפלגת יש עתיד, היום אני מסכים על פניו עם יאיר לפיד. אני נכון, כן. אני מסכים איתו, אבל אם מחר אני לא אסכים איתו, זה יכול לקרות, תסכים איתי, דבר כזה שנייה, כן. יכול לקרות. ואם במידה ודבר כזה קורה, תבין שאני לא יכול למרות את פיו. הדבר הזה הוא חמור, וחשוב לי שנבין את זה, כן. וגם שהצופים בבית יבינו את זה. הדבר הזה לא יעלה על הדעת, כי אתה לא יכול לומר שיש כאן מפלגה עם 30 אנשים, שמתוכם אף אחד לא יכול לצאת כנגד מנהיג. כי אם במידה והוא יצא, כמו שאמרתי, חברים, הוא חברים, יודע. אני רואה שהרוחות מתלהטות, אבל לצערי רוצה... הזמן מאוד מאוד קצר, אז אני אפנה אליך את השאלה בהמשך ישיר למה שאמר פורון. לא מפחיד אותך? אתה לא חושב שבאמת מפלגות כאלה, מנהיגי מפלגות כאלה, מרכזים יותר מדי כוח בידיים שלהם? הדבר הזה קורה לא רק במפלגות דיקטטוריות כמו יש עתיד, אלא גם במפלגת הליכוד. בבחירות לראשות הליכוד האחרונות, אנחנו היינו עדים למצביעים שהצביעו לגדעון סער, שהושעו עוד תחום התפקדות למפלגה. ולכן... אין לנו את הזכות להגיד, המפלגה הזאת טובה, המפלגה הזאת לא טובה. אני לא מדבר אבל עכשיו, עזוב על התנהלות, בוא לא נהפוך את זה בהכרח לשיח ליכודי. אני מדבר על מדינת ישראל באופן כללי. אתה לא חושב אולי שזה בכל זאת ראוי, אתה יודע, לחייב את כולם, את כל המפלגות? לא, אגב, לא רק שמאל, לא רק ימין, כולם. הפריימריז זה מאוד חשובים, הם עיקרון חשוב בתוך הדמוקרטיה, אבל עצם החיוב שלהם בתוך המדינה, הוא מונע את הדמוקרטיה, כי אתה לא יכול לחייב בן אדם שמקים מפלגה לבצע פריימריז בתוך המפלגה, כמו שאתה לא יכול לחייב בעצם בן אדם להצביע. תודה מוריאל, אני מיד אשוב אליך לסכם. אז באמת במשפט. אתה לא מחייב אף מפלגה לעשות דבר שהוא לא דמוקרטי. אתה בסך הכל דורש דמוקרטיזציה. זה מה שאתה דורש. במילים פשוטות, אתה דורש שיהיה הליך דמוקרטי במדינת ישראל, וצריכים ברשותך להתאים את שיטת המשטר לשיטת הבחירה. ואם נעשה את זה, נקבל פריימריז. אז תודה רבה לך, רון. בשמחה. אני רוצה לתת לכל אחד מכם לסכם, 30 שניות אחרונות, אתם בבית, יש לכם דקה אחרונה בדיוק, להצביע, להשפיע, וגם לכתוב בתגובות מה דעתכם, מפלגות דמוקרטיות, מפלגות לא דמוקרטיות, ובואו נראה מי שכנע יותר. אז מוריאל, נתחיל איתך.
30 שניות אחרונות בדיוק אל הצופים בבית לנסות לשכנע אותם, בבקשה. אז באמת, כמו שאמרתי, חשוב לדעת שאנחנו הולכים לבחירות, אנחנו בוחרים לפי אג'נדה ולא לפי אנשים. אם אנחנו נמשיך לבחור לפי אנשים, לא נצליח לקדם את הדעות הפוליטיות שלנו ולא נוכל להביא לשינוי. ולכן, מפלגות עם דיקטטורה יכולות להביא אג'נדה חשובה. הליך הפריימריז הוא מאוד חשוב, אבל אסור לנו לחייב אף אחד לקיים פריימריז במפלגה או מחוץ למפלגה. תודה רבה לך, מורל. רון, אותו הדבר בדיוק, 30 שניות אחרונות בהחלט לפנות לצופים בבית, בבקשה. אז חברים, חשוב שנשאיר את מדינת ישראל מדינה דמוקרטית ונפעל ונעשה הכל לשם כך. ואני, חשוב לי להסביר למה אני מתכוון. חשוב להוביל להליך דמוקרטיזציה שיחיל את הפריימריז על כלל מפלגות מדינת ישראל. אני לא אומר שהפריימריז זה דבר מושלם, אבל על פניו, מבין שאר האלטרנטיבות, הדבר הזה הוא הרע במיותו. ואת זה אנחנו צריכים לקדם, לשם אנחנו רוצים לשאוף, ואנחנו לא יכולים לקבל במדינת ישראל מפלגות שחרטו על דגלן דיקטטורה של שלטון יחיד. אני קורא מכאן לכלל מפלגות ישראל לנהוג בשיטת הפריימריז. תודה רבה לך רון, ותודה לך מורל שוב על זה שהייתם איתנו. סוגיה סופר חשובה, אל תשכחו שאתם בבית, אתם האזרחים, לכם יש את ההשפעה הגדולה ביותר לאיזה מפלגה להיכנס ולאיזה מפלגה להצביע כמובן. זהו, אנחנו סיימנו עם האימות השני שלנו להיום, אבל אנחנו ממש לא סיימנו, יש לנו עוד שני אימותים לפנינו, והאימות הבא לגבי הגבלת חופש ההפגנה. חזרתם אלינו, תוכנית האימות כאן, מזג אוויר נהדר בגני יהושע, איזה כיף לנו. אני מזמין אתכם כמובן להיכנס לאתר ולאפליקציה כבר עכשיו ממש, ולהתחיל להיערך להצבעה, במי מבין המועמדים שכנע אתכם יותר. אנחנו עם הסוגיה השלושית להיום, סוגיה שבאמת יוצא לי ספציפית לראות הרבה מאוד ברשתות החברתיות, האם צריך להגביל הפגנות בימי קורונה? מצד אחד מדובר על זכות דמוקרטית ראשונה במעלה, ומצד שני אנחנו יודעים, הרי מדובר על כמעט מאתגרה להדבקות. נמצאים איתנו שני חבר'ה צעירים, כל הנוער שלנו, נמצאים איתנו גם סימון וגם שירה שידברו איתנו על הנושא ונסו להסביר מה עמדתם. סימון, מה שלומך? ברוך השם, שי, מה שלומך? בסדר גמור, בוא תספר טיפה לצופים בבית, מאיפה אתה מגיע אלינו? טוב, אז לי קוראים סימון מרדכי, אני בן 17, כרגע מסיים את כיתת י' א', עולה לי' ב', אני מפרדס חנה כרכור. פעיל פוליטית, חברתית משהו? פעיל פוליטית, אני חבר בנוער הליכוד, מאמין באידיאולוגיה של הליכוד. זה מה שאני עושה. נהדר, נהדר, סימון, אנחנו שמחים שבאת להתארח אצלנו, מיד נשוב אליך. שירה, מה שלומך? ברוך השם, איך אתה? נהדר, בואי תספרי טיפה גם לצופים בבית, מאיפה את מגיעה אלינו? טוב, אז אני מבית שמש, אני לומדת כרגע באולפנה, לא עושה הרבה מעבר, אין כל כך הרבה זמן. אני גם בנוער הליכוד, אני גם מאמינה באידיאולוגיה וזה נורא חשוב לי. נהדר. שתכם באתם להביע את עמדתכם, ואני כמובן שמח שהגעתם אלינו. אתם בבית, אל תשאירו את החבר'ה פה במתח. כנסו לאתר ולאפליקציה וגם תכתבו לנו בתגובות מה אתם חושבים, זה הכי הכי חשוב לנו. אז חברים, הסוגיה שלנו אמרנו, האם צריך להגביל את ההפגנות, את גודל ההפגנות, אולי לאסור בכלל הפגנות בימי הקורונה? לכל אחד מכם יהיו בהתחלה 90 שניות ראשונות לפנות אל הצופים בבית ולהסביר את עמדתכם. סימון, בוא נתחיל איתך, 90 שניות ראשונות לפנות אל הצופים בבית, בבקשה. טוב, קודם כל אני אגיד קצת על החופש להפגנה כדי בכלל לתת רקע. חופש ההפגנה הוא לקוח משתי זכויות יסוד, שתי זכויות יסוד של בני האדם. הזכות הראשונה היא הזכות לחופש הביטוי. חופש הביטוי זו כמובן זכות מוכרת בציבור וידועות ההשלכות וחס שלום להגביל אותה. אין דבר כזה להגביל את חופש הביטוי במדינה דמוקרטית. כמובן שפגיעה בחופש ההפגנה היא תהיה פגיעה קשה גם בחופש הביטוי, בזכות לחופש הביטוי. עכשיו, הזכות השנייה שקשורה לחופש ההפגנה היא הזכות לחופש ההתאגדות. לבני אדם יש חופש להתאגד. חופש הביטוי יכול להיות גם ברשתות החברתיות, אבל חופש ההתאגדות לבני אדם אפשר להתאגד סביב ערך מסוים, גם במרחב הציבורי, ולפעול למאבק בתחום הזה. אלה שתי זכויות שלדעתי הקורונה אסור שתפגע גם בהן, למרות שיש מקום להגבלות, לא בתחום הזה. תודה רבה לך סימון, מיד נשוב אליך. שירה, אותו דבר בדיוק, 90 שניות ראשונות, קודם כל להסביר מה עמדתך אל הצופים בבית, בבקשה. אז קודם כל, אני בעד שיהיה הגבלות. המצב קשה, אי אפשר להתווכח מזה, אי אפשר להתחמק מזה. כן, זה פוגע גם בחופש הביטוי, גם מזה זה לא גם בזה זה לא בטל.
למרות שחופש הביטוי זה דבר שאני מאמינה בו, שצריך לקדם והכל, המצב לא משאיר את המצב הזה, את הנקודה הזאת גם אדישה, לכן צריך לגעת גם בנקודה הזאת וצריך להגביל עד כ-50 איש כדי לשמור על ההנחיות ושזה לא ירד מאיתנו. תודה רבה לך שירה, אנחנו מיד נשוב אלייך. סימון, אני רוצה לשאול אותך שאלה ראשונה, לפני שאני משאיר אתכם ככה לבד. שמעת מה שירה אומרת, ואני גם רוצה לשאול אותך בנימה אישית. אנחנו רואים את ההפגנות לאחרונה, הפגנות עצומות בכיכר רבין ובמקומות אחרים במדינה, וזה פתאום אנחנו רואים כפטריות אחרי הגשם עוד נדבק בקורונה ועוד נדבק בקורונה. זה ממש מסוכן, אתה לא חושב? אני חושב שאכן יש מקום למה שאתה אומר. הפגנות, בכלל אירועים מרובי משתתפים בזמן הזה, בזמן הספציפי הזה של הקורונה, זה כן משהו שהוא נפיץ, צריך לתת עליו את הדעת, אבל להגביל, במיוחד שההפגנות שאתה מדבר עליהן, כמו זו שבכיכר רבין, זו הפגנה שנוגעת באופן ישיר לתקופת הקורונה, זו הפגנה שקרתה בעקבות החלטות של הממשלה, נוכח הקורונה, מי יקבל דמי אבטלה, עסק של מי יסגר ועסק של מי לא. זאת אומרת, מבחינתך מדובר על מהלך או זכות חשובה מספיק, גם אם מדובר על איזושהי סכנה. לחלוטין, זכות חשובה מספיק. כמובן שהגבלות מאוד מינימליות, מרחב פתוח לדעתי, וחיוב עטיית מסכות, אבל מעבר לזה, לדעתי, לפגוע בזכות הקדושה הזאת, לא לגעת. תודה, סימון. שירה, מה את עונה על הדברים האלה שאומר פה סימון? את לא חושבת שאולי בכל זאת מדובר על איזשהו זכות סופר חשובה, או שמבחינתך קדושת החיים היא קודם כל? קודם כל, בריאות לפני הכל זה נקודה עליונה לדעתי, גם לפני זכות להגיד את עמדתך. קודם כל, אתה צריך לחיות בשביל זה. אני נורא מאמינה בזה קודם כל. אני חושבת שזה דבר כאילו שאתה חייב לעשות, אבל המצב לא, אי אפשר פשוט, אי אפשר נקודה. יש איזו שאלה שאת היית רוצה אולי להפנות לסימון, לשאול אותו משהו, להגיד לו איזשהו משהו? כן, האם אתה חושב שבאמת אפשר ללכת לפי ההנחיות בהפגנות מעל ל-50 איש? נהדר, אז השאלה באמת, האם לדעתך אתה חושב שבאמת אפשר באמת לקיים את ההנחיות תוך כדי ההפגנות? ועם השאלה הזו אני משאיר את שניכם. יהיה לכם עכשיו כמה זמן לדבר ביניכם, לנסות לאשר את ההדורים ולראות לאן זה מגיע. אבל לפני שאני הולך, כמובן אני אזכיר לכם בבית להיכנס לאתר, לאפליקציה, להצביע, להשפיע, להגיב. מה אתם אומרים על ההפגנות? מה לדעתכם הדבר הנכון לעשות כרגע? ומה אתם חושבים על כל ההפגנות המרובות שאנחנו רואים לאחרונה? אז זהו חברים, יש לכם עכשיו כמה דקות לדבר ולשוחח ביניכם. בבקשה. אני חושב שאפשר לשמור על ההנחיות וצריך לשמור על ההנחיות. כמו שאמרתי, לא צריך להגביל את ה... לא צריך להוסיף ולהרבות בהנחיות בהפגנות במרחב הפתוח. עטיית מסכות זה כן עניין שהוא לא פשוט לבצע אותו, אבל אני יודע על עצמי שאני אזרח שומר חוק, וגם כשחם מאוד בחוץ אני שם מסכה על האף, הולך עם מסכה על האף בזמן שאני מזיע כולי, ואני חושב שגם בהפגנות שלא מתרחשות בשעת הצהריים הקשה שבה השמש נותנת את אותותיה, גם כן יהיה אפשר להקפיד על זה. כמובן, לדאוג שההגבלות בהפגנות יהיו מינימליות, ובאמת לתת לציבור את האפשרות שתהיה לו גם את היכולת להקפיד עליהן. אתה חושב שכל אזרח באמת יעשה דבר כזה, כל בן אדם שהולך להפגנה, שיכול להיות שעכשיו הוא גם כועס על הממשלה, מציק לו שמגבילים אותו ככה, הוא באמת ישמור על הדברים האלה? אני חושב שזאת שאלה כן ראויה, ולחלוטין לא כולם ישמרו על ההנחיות, אבל כמו שקרה גם בהפגנה בכיכר רבין, שהמשטרה דיברה עם מארגני המחאה לפני, הם סגרו שיהיו את ההגבלות ועשו את המאמצים לשמור על זה. באמת היו המון אנשים שהגיעו להפגין בלי מסכה, לא נשמרו כל ההנחיות, אבל לדעתי, כשאנחנו מדברים על להגביל את ההפגנות בזמן תקופת הקורונה, ההפגנה שהייתה בכיכר רבין היא הייתה תוצאה ישירה של מדיניות הממשלה, מתוך המדיניות שלהם של עסקים שנפגעו בגלל תקופת הקורונה, נוכח תקופת הקורונה. אז אין אפשרות באמת ריאלית להגביל את זכותם של אנשים להפגין, כשזה משהו שקשור באופן ישיר לקורונה. הרי אם לא הייתה את הקורונה, כל מהות ההפגנה הייתה מתבטלת. יש הפגנות שהציבור בא באופן ישיר, זה נגזר באופן הכי ברור שיש, להביע את דעתו, בגלל איזושהי החלטה של הממשלה שכן קשורה למדיניות שבה הם נוקטים בגלל תקופת הקורונה, ואין אפשרות לדעתי ריאלית להגביל את זה. זה מה שאני חושב. מה יש לך להגיד על זה? אני חושבת שיש להגביל, חובה להגביל. כי כמו שאמרת, באמת אנשים לא ישמרו על ההנחיות, ובאמת בריאות זה לפני הכל. אתה באמת היית מסכן את החיים כדי שבן אדם יגיד את העמדה שלו לא בצורה מצומצמת? אני חושב שיש גורמים מאוד ניציים במשרד הבריאות. אני חושב שאם הגורמים במשרד הבריאות, כשניתנה להם יד חופשית מהממשלה,
אפשרו לצאת להפגנה. אז גם אם הגורמים האלה, שהם הובילו את הצד היותר תקיף במלחמה בקורונה, הבינו מה המשמעות של הפגנה, הבינו מה המשמעות של לשמור על זכויות היסוד, הזכויות הטבעיות של האדם, גם בתקופת הקורונה, גם בתקופות הסגר הכי אדוקות, אז ממשלת ישראל והגורמים משרד הבריאות אפשרו את זה. לדעתי זה מה שצריך להימשך, שלא יהיה, אין אפשרות ריאלית להגביל הפגנות, לא בזמן הזה ולא בכלל. תודה רבה לכם, אני רואה שהגעתם כמעט לידי מיצוי. אני בכל זאת רוצה להקשות ולהעלות כמה שאלות אחרונות לכל אחד מכם, ואז אתן לכם גם לסכם את עמדתכם אל מול הצופים בבית. אתם כמובן מוזמנים להמשיך להצביע ולהשפיע באתר ובאפליקציה. אני רוצה לחזור אליך עכשיו, סימון. אתה לא חושב שזה קצת אבסורד שישנם אנשים שמפגינים בימי הקורונה על ההשפעות של הקורונה? זאת אומרת, מצד אחד, האנשים האלה מפגינים נגד ההשפעות של הקורונה. מצד שני, ההפגנות שלהם גורמות לזה שמגפת הקורונה תלך ותתפשט. זה לא נראה לך קצת אבסורדי? אני מבין מה אתה אומר, ואולי באמת יש איזשהו ניגוד, אבל למגפת הקורונה, לפנדמיה הזאת שככה תקפה אותנו במפתיע, אין לה הגבלה של זמן. וזה לא הגיוני לקחת לאנשים את הזכות להפגין ללא שום הגבלה של זמן. היה את הסגר, וגם בתקופות של הסגר האדוקות ביותר, כמו שכבר ציינתי, היה את האפשרות ללכת להפגין. אז אני חושב שאנחנו לא בתקופה של הסגר, הסגר האדוק עבר אותנו, וגם הגורמים הניצים במשרד הבריאות אפשרו ללכת להפגין. אין אף אחד מהגורמים המקצועיים, גם לא הפרופסורים שמצדדים בדעה של משרד הבריאות, גם אלה שמתנגדים לה, אף אחד לא נותן איזשהו טווח עתידי שבו הקורונה לא תישאר איתנו כבר. ואני חושב שלהגביל בלי שום הגבלה של זמן, אין דבר כזה, לא משהו רציני. הבנתי אותך, סימון, תודה רבה. אנחנו מיד נשוב אליך וניתן לך לסכם את דבריך. שירה, אני רוצה לחזור אלייך עם שאלה אחרונה. יש אולי איזו סוגיה מאוד בוערת שאת חושבת שמבחינתך כן שווה לעשות עליה הפגנה? זאת אומרת, משהו שאת אומרת, טוב, על הדבר הזה אולי בכל זאת היה שווה אולי להפגין ולהסתכן. אני חושבת קודם כל שצריך לצאת ולהפגין. אפשר לעשות את זה גם אם אתה רוצה לעשות את זה בצורה גדולה. אז לעשות את זה בקבוצות אפילו, לא באותו מקום, כמו שצריך. הבעיה היא הכמות, הנפח. כן. ואני רוצה רק להחזיר אליו, הוא אומר שבעצם אנשים אי אפשר לראות את המגפה, מתי היא נגמרת בדיוק. אני גם לא חושבת מתי זה נגמר בדיוק, אבל אפשר לראות את זה כתקופה. אם אנחנו נמשיך בדרך שלו, זה לא ייגמר, אבל אם אנחנו באים בדרך שאנחנו מגבילים כמו שצריך על כל נושא, ושום דבר לא יוצא מזה טהור, אז אפשר באמת לראות את זה כתקופה שזה ייגמר בקרוב. הבנתי אותך שירה, תודה רבה. ועם הדברים האלה אני רוצה לתת לך להמשיך. 30 שניות אחרונות בהחלט ככה לסכם את עצמך מול הצופים בבית, הזדמנות אחרונה להשפיע על ההצבעה שלהם, בבקשה. אוקיי, אז קודם כל אני חושבת שאי אפשר להתחמק מהמצב כמו שאמרנו פה. זה מצב שקורה, זה מצב שאנחנו צריכים לדעת איך להתמודד איתו. איך להתמודד איתו? אני חושב שבצורה הכי טובה שאפשר לעשות זה בעצם להישאר בבית עד שהכל יעבור. לצאת להפגין זה דבר שהוא כרגע בלתי אפשרי, לפחות לא בצורה גדולה. כן, אנשים צריכים לצאת עד כ-50 איש, לא יותר, להישמר ולא לעשות כלום, כי הבריאות לפני הכל. תודה רבה לך שירה. סימון, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט לנסות להשפיע על הצבעת הצופים. בבקשה. טוב, אז בהזדמנות הזאת אני רוצה לפנות לדוגמה שכולם מכירים, גם היא הייתה בתקופת הקורונה. בארצות הברית, מדינה שאומנם הוקטה בקורונה באופן לא קל, אבל שם הייתה הפגנה צודקת מעין כמוה, אולי בדרכים לא צודקות, ההפגנה על המוות המזעזע של ג'ורג' פלויד. זו הייתה הפגנה שלא נשמרו בכל ההנחיות, אבל לפי התמונות, הרוב המוחלט עטו מסכה, ואי אפשר להגיד שבתקופה הזאת של הקורונה אפשר להגביל דברים בסדר הגודל הזה. תודה רבה לך סימון, ותודה לך שוב שירה שהייתם כאן איתנו והסברתם את עמדתכם בצורה כל כך יפה. חברים, זהו, אנחנו סיימנו עימות שלישי להיום, אבל עוד לא סיימנו, נשארנו עם סוגיה אחת אחרונה, בתי ספר וירטואליים, מה תגידו על זה? האם צריך לאפשר בתי ספר שיהיו וירטואליים לחלוטין? הבאנו אנשי אקדמיה רציניים ביותר שידברו איתכם על הנושא הזה, אבל לא נקדים את הזמן וניתן לכם לצאת להפסקה קצרה, יישארו עמנו. חזרתם אלינו, תוכנית האימות כאן בגני יהושע בתל אביב. אנחנו עם האימות האחרון להיום. אתם יודעים, לאורך כל תקופת הקורונה שבו ועלו טענות שמערכת החינוך הישראלית פשוט לא בנויה להיערך למצבים שכאלו. ונמצאים איתנו שני אקדמיה באמת בכירים שינסו להציג לנו סוגיה חדשה. האם כדאי לעבור למודל של בתי ספר וירטואליים לחלוטין? אז אני קטונתי מלדבר על הסוגיה, ונמצאים איתנו באמת שני אורחים מאוד נכבדים, גם דוקטור אליאז וגם פרופסור שקט, שלום לכם רבותיי. דוקטור אליאז, בוא נתחיל איתך, בוא תספר טיפה על עצמך לצופים בבית.
אוקיי, אני דוקטור יועד אליעז, אני מלמד בחוגים לחינוך ומדעי ההתנהגות במכללת עמק ישראל, שהיא המכללה הגדולה ביותר באזור הצפון. בסדר. חוקר בתי ספר. תודה לך, דוקטור אליעז, אנחנו מיד נשוב אליך. פרופסור שקד, מה נשמע? מצוין, אני חיים שקד, אני פרופסור לחינוך, אני מתעסק בתחום של מנהל החינוך, ואני חוקר בתי ספר, חוקר בעיקר מנהלי בתי ספר ואת מערכת החינוך הישראלית, ואני מכהן כנשיא מכללת חמדת הדרום בשדות נגב. נהדר, אז תודה באמת לשניכם. אתם בבית כמובן כמובן מוזמנים גם עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה, להצביע, להשפיע. מי משכנע אתכם יותר? ומה דעתכם? בתי ספר וירטואליים? שמעתם על הדבר הזה? אתם מסכימים? לא מסכימים? אז חברים, ניתן לכם בהתחלה, כמו לכל המתמודדים, 90 שניות ראשונות לכל אחד מכם להציג קודם כל את עמדתו ולהביא את משנתו אל הצופים בבית. אז דוקטור אליעז, בוא נתחיל איתך. 90 שניות ראשונות אל הצופים, בבקשה. אוקיי, אז אני אתחיל ברשותכם מהשאלה מה זה בית ספר בכלל, והתשובה היא מאוד פשוטה. בית ספר זה מורה או מורה, תלמידים וחומר שלומדים. זה בית ספר. עכשיו השאלה, מה זה וירטואלי? וירטואלי זה משהו שהוא נמצא במימד שהוא לגמרי דיגיטלי, לא צריכים להיפגש, לא צריכים להיות ביחד באותו מקום. אפשר לעשות דברים גם בצורה שהיא אסינכרונית, זאת אומרת בזמנים שונים וכולי. והטענה שלי מאוד פשוטה. בית ספר, המשולש הזה שיש בו מורים, תלמידים וחומר נלמד, יכול להתקיים בכל מימד, אם זה וירטואלי או לא וירטואלי. עכשיו, לוירטואלי יש כמה יתרונות, ואני אציג אותם עכשיו. יתרון ראשון, שזה בלתי נמנע. זאת אומרת, בכל מקרה אנחנו עומדים לעבור יותר ויותר, כל מערכות החיים שלנו, כל מערכות התרבות עוברות למימד וירטואלי, וגם בית ספר יעבור למימד וירטואלי. לכן עדיף לתמוך בדבר הבלתי נמנע מאשר לחסום אותו. אוקיי, דוקטור אליעז, כן, צר לי, אנחנו פשוט עם 90 כן. שניות באמת, אבל מיד נשוב אליך, אל תדאג. אוקיי. פרופסור שקד, אותו דבר בדיוק, 90 שניות ראשונות אל הצופים בבית, בבקשה. אני חושב שלמידה מקוונת, למידה מרחוק, היא באמת חלק בלתי נפרד מהלמידה היום, אבל לפתוח בית הספר שהוא וירטואלי בלבד זה טעות, כי אנחנו מחמיצים פה משהו אחד מאוד מאוד חשוב, וזה את הקשר הבין אישי. בית הספר נותן הרבה מאוד דברים. אחד מהדברים שמתקיימים בבית ספר זה אינטראקציה בין אישית, זה קשר קרוב בין מורה לתלמידים ובין תלמידים לבין עצמם. את הדבר הזה אי אפשר לעשות בפורמט הווירטואלי, ועל הדבר הזה אסור לנו לוותר. המטרות של בית הספר הם לא רק הוראה ולמידה, והם לא רק הישגים. יש בבית הספר הרבה מאוד היבטים חברתיים, היבטים של סוציאליזציה, היבטים בין אישיים, היבטים ערכיים וחווייתיים, שאם אנחנו מושבים כל ילד בבית שלו וכולם אך ורק מול המסך, אנחנו מפסידים חלק עצום ממה שקורה בתוך מערכת החינוך. אנחנו רוצים את היתרונות של הלמידה הווירטואלית, אנחנו רוצים להשתמש בהם במצבי קורונה ומצבים אחרים, רוצים לנצל את כל ההזדמנויות שהלמידה מרחוק נותנת, אבל בשום פנים ואופן לא רוצים לוותר על הקשר הקרוב, על לראות את האדם מקרוב, לראות את שפת הגוף שלו, לראות איך הוא מרגיש, ליצור אינטראקציות בין אנשים. זה חלק חשוב מאוד מכל מה שקורה בתוך מערכת חינוך, ועל החלק הזה אסור לנו לוותר. לכן, בית ספר שהוא רק וירטואלי, הוא נותן מענה חלקי בלבד. תודה רבה לך, פרופסור שקד. אז מיד שאלה אחת או שתיים לכל אחד מכם, ואז ניתן לכם גם להתעמת בעצמכם. אתם בבית, כמובן, כמובן, הכי חשובים בכל הסיפור הזה, להצביע, להשפיע, וגם לכתוב לנו תגובות. דוקטור אליעז, אני רוצה לחזור אליך. שמעת מה אומר פה פרופסור שקד? אתה לא חושב שאנחנו בעצם מאבדים פה איזשהו אלמנט של, של חיבור סוציאלי בין התלמידים, משהו שהוא מאוד מאוד חשוב? לא, ממש לא. פרופסור שקד, אני לא יודע מתי בפעם האחרונה אתה היית בתוך בית ספר, כיתת לימוד. אני הייתי מנהל בית ספר במשך 17 שנה. אני יודע, אני בדקתי את זה קודם, הכל בסדר. עדיין, החוויה
של תלמיד בבית ספר, כל בית ספר, לא משנה באיזה מגזר ובאיזה זרם חינוכי, היא לא החוויה שאתה תיארת קודם של הקשר הסוציאלי ושל המגע האינטימי. מדובר במתקנים מיושנים מאוד, צפופים להחריד. כיתה בבית ספר ישראלי זה לא המקום שבו מתקיימים התנאים למה שאתה מבקש, הדבר הסוציאלי. לעומת זה, אם אנחנו עוברים למימד הווירטואלי, יכול להיות שדווקא שמה יתפנו אמצעים ויתפנו תקציבים ותהיה חשיבה מחדש, שדווקא שמה ייווצרו התנאים הטובים יותר בשביל המטרות שאתה הצגת קודם. תודה, של תודה דוקטור אליעז, אני רוצה לתת לך להגיב. פרופסור שקד, מה אתה אומר על הדברים האלה? אני רוצה ללכת צעד אחד נוסף קדימה ולומר שהלמידה הווירטואלית מוותרת על הממד הבין אישי. והממד הבין אישי חשוב לא רק בשביל האינטראקציות הבין אישיות שהזכרתי קודם, אלא גם בשביל הלמידה עצמה. למידה היא חוויה של קשר. למידה היא חוויה שנוצרת בין בני אדם. למידה מול מחשב היא משהו הרבה יותר חלש והרבה יותר חלקי. למידה היא משהו שנוצר בתוך מערכת יחסים. ואני חושב שהקשר הקרוב בין המורה לתלמיד, והקשר הקרוב, אחוות התלמידים, אחוות הלומדים, אחוות ההצלחה הלימודית, יש לה תפקיד מאוד מרכזי גם בלמידה עצמה. זאת אומרת שגם כשאנחנו מסתכלים על המטרה של איכות הלמידה ועל המטרה של ההישגים הלימודיים, אי אפשר לוותר על הקבוצה ועל ההשתייכות. ללמוד לבד זה לא אותו דבר. תודה לך. אז לפני שאתם ממש באמת ממשיכים, אני אשאיר אתכם טיפה לבד שתוכלו לדון על הדברים. אתם בבית, עוד הפעם אני מזמין אתכם, כמו תמיד, להיכנס לאתר ולאפליקציה, להצביע, להשפיע. מה אתם חושבים? עם איזה אסכולה אתם מסכימים יותר? אז רבותיי, יש לכם מספר דקות להתעמת ביניכם. בבקשה. אוקיי, פרופסור שקד, אני רוצה להמשיך מהמקום שאתה הבאת אותנו אליו, ואתה מדבר על למידה משמעותית שהיא מצריכה קשר אישי. ומול זה אתה מציב את הלמידה מול מחשב. אבל זה לא מחשב, אנחנו בעולם כבר אחר, והעולם הזה ילך ויתקדם לכיוון שבצד השני זה לא מחשב, זה אדם שהוא יושב במקום אחר, אולי אפילו בזמן אחר וכולי. והאדם הזה דווקא יכול להיות שבאמצעות הטכנולוגיה החדישה הזאת יוכל ללמד כל פעם בין תלמיד אחר או תלמידה אחרת או בזוגות או משהו כזה, ואז דווקא המגע הזה שאתה מחפש אותו יתקיים יותר. אבל אני רוצה להוסיף עוד משהו, כי אתה לקחת אותנו לשדה של הלמידה המשמעותית. תראה, הפלטפורמה הווירטואלית היא גם פותחת המון אפשרויות שקשה לנו אפילו לדמיין אותן. תאר לך למשל שיעור היסטוריה שלא רק לומדים מתוך ספרים ומחברות, שזה העולם הישן, אלא ממש נכנסים לאיזשהו סיור וירטואלי לא יודע, ברומי של המאה הראשונה. אני אתייחס בדיוק לדוגמה הזאת אולי. או ביבנה, בשביל האיזון. כן, בסדר גמור. אז אני אתייחס בדיוק לדוגמה הזאת. אני חושב שמערכת החינוך גילתה לפני כ-20 או 30 שנה את העולם העצום של ההזדמנויות שהמרחב הווירטואלי נותן לה. ובאמת הוקסמנו ממה אפשר לעשות באמצעות מחשב. וכשאני מלמד על הרגש, אני יכול להראות סרטון של הרגש מתפרץ וכולי. אני חושב שהיום אנחנו כבר הולכים עוד צעד אחד הלאה. נכון. אנחנו היינו בלמידה המסורתית והמיושנת, אנחנו עברנו להבין את ההזדמנויות האינסופיות שיש בלמידה המקוונת. היום אנחנו חוזרים חזרה, back to basics, אנחנו חוזרים חזרה לקשרים הבין אישיים, ואנחנו מבינים שלמרות שהלמידה הווירטואלית מאפשרת לי לחשוף אותם להמון המון מקורות מידע, ולהמון סרטונים, ולהמון דברים נורא אטרקטיביים, עדיין האפשרויות האלה הן לא משלימות את החוסר של האדם לאדם. בסופו של דבר היום, הידע נמצא בקצה המקלדת. אתה בלחיצת כפתור מוצא את כל הידע שאתה רוצה. ואז מתעוררת באמת השאלה, מה אם כך תפקידו של בית הספר? ודווקא בעידן הזה של הצפת הידע ונגישות הידע, אנחנו חוזרים ומבינים שבסופו של דבר מה שבית הספר נותן, ששום מקום אחר לא יכול לתת, זה את הקשרים האישיים, את ההשתלבות בקבוצה, את היכולת להיות חלק מחבורת לומדים. אכן, אבל הקשרים האישיים היום הם נעשים במחשב או בכל הפלטפורמות הדיגיטליות השונות. גם במחשב. וזה ילך ויהיה יותר,
ויכול להיות שאנחנו נצטרך לוותר על דברים שהיינו רגילים אליהם בקשר אישי, כמו נגיד הזכרת קודם את העניין של קריאת לשון הגוף וכו' וכו'. יכול להיות שהדברים האלה השתנו, אבל אנחנו בני אדם משתנים כל הזמן, והמין האנושי הוא כל הזמן באבולוציה, ובאבולוציה הזאת היא קורית במקביל ויחד, במשולב עם הטכנולוגיות שאנחנו ממציאים כל הזמן, ויכול להיות שזה באמת, אנחנו ניכנס לעולם של יחסים בין אישיים, חינוכיים, דיאלוגיים, whatever, בתוך הפלטפורמה הווירטואלית. אתה יודע, גם אתה וגם אני אנשי אקדמיה, ואנחנו משתתפים בכנסים אקדמיים. ואתה יודע שבדרך כלל בכנסים, מה שאנחנו אוהבים יותר מכל זה את ההפסקות. ההרצאות הן הרבה פעמים מעניינות יותר או פחות, אבל המפגש עם האנשים והנטוורקינג והאינטראקציות עם קולגות, זה מה שהכי מעניין והכי מחכים והכי תורם. גם תלמידים בבית הספר זה כך. יש חשיבות לשיעורים ויש חשיבות ללמידה בכיתה. רבותיי, אני מצטער שאני קוטע אתכם. אבל ההפסקות לא פחות חשובות. כן, אז אני מנצל שאני קוטע אתכם, זה באמת דיון מאוד מאוד חשוב, באמת שיח אקדמי שבאמת מעורר הרבה תהיות. התחלנו ליהנות, בדיוק התחלנו ליהנות. כן, התחלתם ליהנות, וכמו תמיד שנהנים, הזמן עובר מהר. אני רוצה באמת לתת לכל אחד מכם 30 שניות אחרות לסכם את עצמו מול הצופים בבית. אתם בבית, יש לכם דקה אחרונה להצביע ולהשפיע ולהגיד מה אתם חושבים בנושא הזה. דוקטור אליעז, כמו קודם, אני אתן לך להיות ראשון. 30 שניות אחרונות אל הצופים בבית, בבקשה. טוב, אני רוצה, אחרי שאני הצגתי את היתרונות של בית ספר הווירטואלי, אני רוצה גם לתת שתי עזרות, בגלל שהשינוי הזה יכול להיות פתח להזדמנויות נפלאות, כמו ש... ציינתי קודם, אבל יכול להיות גם שינצלו את זה לרעה. למשל, להגדיל פערים חברתיים, זאת אומרת שיהיה חינוך וירטואלי רק למי שיכול לשלם לחינוך וירטואלי, אז אני חושב שזה צריך לא לקרות. דוקטור אליעז, לצערי, אוקיי. לצערי תם וגם זמנך. וגם שלא יפטרו את המורים. אין בעיה, תודה לך, באמת. אותו דבר, פרופסור שקד, 30 שניות אחרונות אל הצופים בבית, בבקשה. אני רוצה לנצל את ה-30 שניות האחרונות כדי להזכיר מושג שפיתחנו אצלנו במכללה, שנקרא פדגוגיה של חוסן. פדגוגיה של חוסן אומרת שיש למורים תפקיד בפיתוח החוסן של התלמידים שלהם. אתה עוסק בהוראה ולמידה, אתה עוסק בהקניית ערכים, אבל מעבר לכל זה, אתה עוסק בפיתוח החוסן ויכולות ההתמודדות של התלמידים כדי שתהיה להם הצלחה בחיים. אני חושב שפדגוגיה של חוסן היא בסיס שאומר לנו שלמידה לא יכולה להיות רק וירטואלית, אלא חייבת להיות גם פנים אל פנים. תודה רבה לך, פרופסור שקד, גם תודה לך שוב, דוקטור אליעז. אני חושב שזה באמת דיון סופר מרתק, סופר חשוב באקדמיה, משהו שנוגע לילדים של כולנו. זהו, סיימנו את תוכנית של האימות. תודה לכם שהייתם איתנו עד עכשיו. אנחנו נהיה איתכם כמובן גם בתוכנית הבאה. ועד אז אנחנו נפרדים מכם. כמובן, אל תפסיקו ללמוד.